אנחנו נלמד עכשיו איך לצחוק. יש כמה דרכים לעשות זאת, אבל אנחנו נלמד את השיטה המתבססת על שיעול. השיעול מחבר אותנו לסרעפת. נעשה זאת בשלושה שלבים. בשלב הראשון, פשוט משתעלים. עדיף. בשלב השני, כדי להתקדם לעבר הצחוק, אנחנו מחייכים ומוציאים את האוויר על הצליל אה או על הצליל אה תוך כדי שיעול. עדיף. בשלב השלישי, כדי להגיע לצחוק המלא, אנחנו מוציאים אוויר, מרווחים בין השיעולים ומוסיפים תנועות גוף. עדיף. עכשיו אתם. אני רואה שלחלקכם לא נוח לצחוק. זה בסדר. אני מבינה. זה קצת מביא. אז בשביל שלנו קל יותר, בואו נוריד בבקשה את האור אולם. שאר חברי הקבוצה מוזמנים להיכנס. מזכירה, שלושה שלבים. שלב ראשון, שיעול, שלב שני, חיוך, והשלב השלישי, הצחוק המלא. שלב ראשון, שיעול. Bye.